שבת שומרים ברכים תארים רחמי צדקתך תמיד גומלים חסין קדוש ברוב טובך נאה לדתך יחיד גאה לעמך פני זוכרי קדושתך ובא ערב לדרכו האחרונה בבית העלמין הצבאי בנתניה בהשתתפות מאות בני אדם. Aujourd'hui je te dis Mechila, Osliha Bechapara, Nathan, je t'aime! C'est fois que Nathan Nimse ou Bamakom, Achi Gavoa, de Gan Eden, Achi Tov, Atem lo, Tagiou Lisham, Bachaim, Ani Mistaeret. Nathan, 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 ou Tamin Nathan, ou Tamin Nathan et Aouche Shelo, Achaverim Shelo, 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 Yabat Sava, Nachan, Nachan. אתם רואים את זה? הם בוכים כי הם יודעים. נתן, ליבי נמחץ לדבר עליך בלשון עבר. היית חבר טוב ואהוב, הלוחמי הפלוגה והמחלקה. הראשון להתנדב לכל משימה, ולקחת חלק משמעותי בהישגים המבצעיים של הגדוד. יהי זכרו ברוך לעד.